בישראל יש לנו רשת חשמל מאוד מאוד ריכוזית, 2-3 אסדות שמוליכים גז טבעי מהים לישראל, שמפעילים כ-70% ממשק החשמל הישראלי. בפרק הקודם הבנו איזה מחיר גובה תעשיית הגז מבעלי החיים בים ומבני האדם על היבשה. אבל הרי אנחנו צריכים אנרגיה כדי להפיק חשמל, והגז הישראלי מספק לנו עצמאות אנרגטית בלב מדינות עוינות. אבל אם נסתכל רגע על משבר האנרגיה באירופה, האם כל זה באמת נכון? האם משק חשמל שמתבסס על דלקים מזהמים הוא באמת יציב ואמין כמו שמספרים לנו? ואיך היה נראה המשבר באירופה אם היבשת הייתה משקיעה באנרגיה מתחדשת במקום בצינורות גז? חוס אנרגטי זה בעצם היכולת של מערכות שהן מספקות אנרגיה להתמודד עם תקלות ועם בעיות. אז הטענה שגז טבעי ישראלי הוא טוב לביטחון אנרגטי, זה טענה שהיא חלקית נכונה, אבל היא חלקית מאוד גם לא נכונה. גז טבעי ישראלי מוריד את התלות שלנו ביבוא של דלקים מחול, אבל מצד שני, המבנה של תעשיית הגז הישראלית מאוד מאוד ריכוזית, יש לנו רק 2-3 אסדות גז, ותקלות או פגיעות באחת מהם או בכולם אפשרית. במצב כזה, כל הגז הטבעי ישראלי מפסיק להתקיים, ואז אין חוסן אנרגטי בכלל. אנרגיה סולארית היא מגבירה את החוסן האנרגטי, לא תלויים במקור אחד, אפשר לחבר אותה גם עם אחסון אנרגיה, וזה יכול לתת לנו 24/7 אנרגיה מתחדשת. חוסר החשמל ברצועת עזה דחף אנשים להשתמש במערכות אנרגיה סולארית. בתים ברצועת עזה מקבלים בין 5-10 שעות חשמל. כמעט על כל בית ברצועת עזה יש מערכת סולארית מנותקת מהרשת, וזה נותן להם עצמאות. כל אסדה החדשה של גז שמוסיפים בים מוסיפה סיכונים לדליפות, לתקלות, מוסיפה עוד נקודת תורפה שצריך לדאוג לה, צריך להשקיע משאבים בשביל עכשיו לנטר. אז כל השפה של אסדה כזאת מוסיפה עוד סיכון. אנחנו ראינו מה קרה באירופה וגם מה שקורה באוקראינה. רוסיה מבצעת תקיפות חוזרות ונשנות של מתקני אנרגיה ותשתיות ברחבי אוקראינה. מדובר בעשרות אם לא במאות יעדים, שהכוונה היא כמובן לפגוע ביכולת האוקראינית, אבל גם להטיש את הציבור האוקראיני, לגרום לו לשבת במהלך החורף הקר, בלי חימום, בלי חשמל, לעתים גם בלי מים. והמתקנים האלה, בגלל העובדה שהם רבים ופרוסים על שטח נרחב כל כך, הם לא כל כך ברי הגנה. אנחנו רואים את הרוסים שווים ותוקפים אותם. אם הרוסים יכולים לעשות את זה שם, אין מניעה שזה יקרה בישראל. בישראל גם כן צינורות הגז נמצאים קרוב לפני הים, ופגיעות קריטיות בחלקים קריטיים יכולים להשבית את זה לא לשעות ולא לימים, יכולים להשבית את המערכת לחודשים ואפילו לשנים. זה פשוט פגיעה כלכלית מטורפת. ישראל היא אי אנרגטי, לא מחוברת לאף מדינה. המשמעות של זה, חס וחלילה, תקרה תקיפת סייבר או תקלה טכנית ברשת החשמל בישראל, עשרות אלפי אנשים ימותו, וחייבת להתחבר וגם לא להישען רק על גז טבעי, גם על אנרגיה מתחדשת. ההשקעות בגז טבעי היום הן גבוהות בסדרי גודל לעומת ההשקעות במתחדשות ובאגירה. אם המספרים האלה היו משקיעים אותם במתחדשות ובאגירה, היינו יכולים להיות היום בעשרות אחוזים של אנרגיה מתחדשות ואגירה, אבל אנחנו לא, כי אנחנו משקיעים את זה בגז טבעי שהוא לא נקי כמו שמספרים לכם, הוא פחות כלכלי ממה שמספרים לכם, והוא בהחלט לא חסין אנרגטית. ישראל מקבלת קרינת שמש מאחד החזקות ביותר בעולם. יש לנו מספיק שטח לייצר עד 100% אנרגיה סולארית. ב-2021 ראינו למשל שלאיחוד האירופי הייתה תלות מאוד מאוד גדולה בגז רוסי, בנפט רוסי, ובמסגרת ההיגמלות מההתמכרות הזאת לאנרגיה רוסית, אנחנו רואים שיש ניסיון במדינות אירופה להשתמש גם בין השאר באנרגיות ירוקות, אנרגיה מתחדשת. משק אנרגיה מבוזר בנוסף לחוסן אנרגטי ולעובדה שהוא יותר זול, מאפשר כמעט לכל אדם להשתתף במשק האנרגיה ולייצר אנרגיה. מצב שכזה של דמוקרטיזציה של ייצור חשמל כבר קיים בצורה חלקית בישראל ובצורה יותר מלאה בעולם, והוא לא יכול להתקיים במשק חשמל ואנרגיה ריכוזי שמבוסס על דלקי מאובנים שהם מופקים ומסופקים על ידי חברות גדולות ותחנות כוח ספורות שנמצאות במדינה.
פרק הבא במחורים. אנחנו, ציבור, מממנים אותו באמצעות חשבונות החשמל שלנו. מחירי החשמל עלו בשנה האחרונה ב-20%. והדבר הזה לא קורה סתם. ולרשות המיסים אין את לא את הכוח האדם ולא את האמצעים, לא את העוצמה, שיוריד לנו עוד את מחירי החשמל. זה לא קרה. Thank you.